שלום לכולם. אני רואה כאן לא מעט פנים מוכרות, גם פחות מוכרות, אבל אני מבין שיש פה בדויי שבי קודם כל. יש אנשים שעסקו במחקר בעניין הזה, עסקו בצד המבצעי בעניין הזה, בצד של המסע ומתן, בליווי המשפחות לאורך שנים, כך שאני בטוח שבחדר יש לא מעט חוויות ולא מעט ניסיון. הניסיון הראשוני שלי בנושא התמודדות עם סוגיית פדיון שבויים, הייתה דווקא, הניסיון דווקא בצד המבצעי, מבצעים של בני ערובה, או מבצעים כדי להביא נכסים לצורך ניהול מסע ומתן, נכסים בעיקר מלבנון בתקופה ההיא, אבל יורם ביקש ממני לדבר בעיקר, כמובן, על נושא השיקולים והדילמות של הדרג המדיני במסע ומתן להשבת שבויים. כפי שיורם אמר, סוגיה שהעסיקה אותנו לא מעט ומעסיקה אותנו גם היום, באשר לרצועת עזה, חללינו, שני חללים שלנו ואזרחים, ובמציאות הנוכחית כנראה הוא תעסיק אותנו תקופה ארוכה, משום שמבחינת אויבינו, בעיקר ארגוני הטרור כמובן, בין אם זה חיזבאללה בצפון, או חמאס, ג'יהאד איסלאמי, בעיקר ברצועת עזה, גם ביהודה ושומרון, אטרקטיבי לחטוף ישראלים כבני ערובה לצורך ניהול מסע ומתן, מבחינתם כדי להביא לשחרור אסירים שלהם, מחבלים שנמצאים בבתי הכלא שלנו. כשאני נדרשתי לעניין כבר ביותי ברמה הבחירה, גם כרמטכ"ל, אבל בעיקר התייחס לדילמת הדרג המדיני במסע ומתן לפדיון שבויים, אז אנחנו נמצאים במתח שבין שני ערכים חשובים לנו כישראלים, כיהודים. כמובן, הערך העליון של קדושת החיים. וכשמישהו מאיתנו נמצא בידי האויב, אז הכל המציל נפש אחת בישראל, כאילו הציל עולם מלא, או אמירות אחרות, לא תעמוד על דם רעך, מסורת מאוד מבוססת של פדיון שבויים בהיסטוריה שלנו, מתקופת המקרא, דרך התייחסות שלנו לאסירי ציון בברית המועצות, שלח את עמי גם לפרעה, שלח את עמי גם להנהגת ברית המועצות. כמובן שזה מגיע לשאלה של חיילינו, השאלה עוד יותר מתחדדת, משום שאנחנו מדברים על מצב שבו המדינה שולחת את חייליה למלחמה, ו... יש פה חוזה בלתי כתוב, אבל חוזה חזק מאוד, עם מחויבות שכמובן לא מפקירים לא את פצועינו ולא את שבויינו, ומהבחינה הזאת שאלת פיקוח הנפש, או ערך פדיון השבויים, ערך קדושת החיים, ערך חשוב ביותר, ערך הראשון מבחינתנו על פי תפיסת סולם ערכינו. ולכן אנחנו כל כך רגישים, כחברה, כעם, כמדינה, לכל מה שקשור לפדיון שבויים. מנגד, כמובן, כשמדברים על ערך פדיון שבויים, עומד מנגד ערך מורכב יותר, לא תמיד ברור, שאין פודים את השבויים יותר מכפי דמיהם. המושג הזה שהלך והתבסס מתוך ניסיון והמסורת שלנו, שבו במצבים מסוימים, התגלתה התופעה שככל שאנחנו מוכנים לשלם יותר על שבוי, על פדיון שבוי, כך זה מעודד את הצד השני לחטוף יותר. הסיפור הידוע מהמאה ה-13 של המהר"ם מרוטברג, שנחטף, תקופה שבה היה נהוג לחטוף יהודים, ואותם עבריינים, פושעים, ליסטים קראו לזה, אז הבינו שזה כדאי, משום שהקהילה היהודית הייתה מוכנה לשלם הרבה כדי לפדות, וזה הפך להיות לעסק. ואותו מהר"ם מרוטברג אומר בשלב מסוים, אל תפדו אותי. כי ברגע שתפדו אותי ותשלמו עליי כופר גדול, רב, אז בזה אתם בעצם תגרמו
לזה שאחרים יחטפו, ובעצם הוא אומר, אל תבדו אותי, כי פדיון שלי יביא לפגיעה בפיקוח נפש, בערך של פיקוח נפש. וזו הדילמה שעומדים בפני הקברניטים, כאשר נדרשים בשלב כזה או אחר, למה שאנחנו קוראים היום עסקה. איזה מחיר אנחנו מוכנים לשלם כדי לפדות שבויים? במיוחד עם הניסיון שלנו, שבו עסקאות, כן, כפי שאנחנו קוראים לזה, או עסקת ג'יבריל, ברור לנו בוודאי היום, שהיא הביאה לשפיכות דמים רבה, אמנם הבאנו לשחרור שבויים שלנו בידי הארגון, אבל אותם מחבלים ששוחררו הפכו להיות בעצם המסד למה שאנחנו קוראים היום האינתיפאדה הראשונה. רבים מהם היו אלה שאחר כך רצחו יהודים, ובעצם הכלל הזה של אין פה דין שבו יוצפים מכפי דמיו הופר בהקשר של עסקת ג'יבריל. וברור לחלוטין גם היום שהעניין הזה של לחטוף ישראלים, אזרחים, חיילים, הפך להיות לאטרקטיבי, עד כדי כך שלמשל במבצע צוק איתן ראינו עד כמה החמאס והג'יהאד האסלאמי היו עסוקים בלנסות להגיע לזה שהם יחטפו ישראלים, לנוכח הניסיון לא רק של עסקת ג'יבריל, כמובן גם עסקת שליט. כמובן שהמדינה, קברניטיה, מפקדי צה"ל, אחראים ומחויבים כלפי החיילים שנשלחים לשדה הקרב, וזה חייב לבוא לידי ביטוי, וזה שעושים מאמצים עילאיים כבירים כדי להביא שבויים חזרה הביתה, או במקרה של חללים, אז להביא אותם לקבר ישראל. כמובן שיש הבדל בין הדברים בשאלת פיקוח הנפש, אבל גם מחויבות כזו היא מחויבות של קברניטי המדינה, כאשר אנחנו נדרשים לכך, הסוגיה שעל הפרק כרגע קשורה לשני חללי צה"ל, מרצועת עזה סגן הדר גולדין וסמל ראשון אורון שאול. זה חשוב לא רק בגלל השאלה הערכית בפני עצמה. כל חייל שיוצא לקרב צריך לדעת שהצבא מאחריו, המדינה מאחריו. יש לזה משמעות מורלית מאוד חשובה, וזה אין ספק. יש כמובן מחויבות במציאות הזאת גם של המדינה וצה"ל אל המשפחות. המשפחות שבניהם יצאו לקרב, יצאו למלחמה ולא חזרו. ופה כמובן מגיעה הדילמה, בעיקר במציאות שבה אנחנו נמצאים היום, שמציאות שההתמודדות היא לא עם מדינות. אמר יורם, לא היה קל עם מדינות, אבל כשניהלנו מערכות, מלחמות עם מדינות, ככלל, כשהסתיימה מלחמה, חלק מעניין הפסקת האש היה כל צד מחזיר לשני את אלה שבידיו. שבויים, חללים. זה היה הכלל. את הכלל הזה ניסינו דרך אגב ליישם בצוק איתן, כאשר הגענו להפסקת האש והתנהל המפגש האחד והיחיד עם החמאס, עם המתווך המצרי, אנחנו לא מדברים ישירות עם ארגון טרור, אז הנושא מיד עלה, תחזירו לנו את מה שבידיכם, אנחנו ניתן לכם את מה שבידינו, ובידינו היו גם גופות של מחבלים וגם מחבלים שנעצרו תוך כדי המערכה. הנושא עלה, מי שלא יודע, אז לא היה מפגש שני ולא שלישי, אלא בעצם כל צעד הלך לדרכו כשהצער הונחה על השולחן, והסוף לפחות נכון לעכשיו ידוע, מאז לא הייתה פגישה בנושא. וזה הבדל עצום בדיון בין מדינות לבין דיון עם מחבלים, שאצלנו כמובן כשמדברים בארגוני מחבלים, אז יש להם דרישות כלפי אסירים שנמצאים בבתי הכלא שלנו, מה שלא קיים בין מדינות, כשאתה מנהל מלחמה
מתנהלת מלחמה, מתנהלת מערכה, שבועים, הם לא נשפטים, הם לא נכנסים לבתי הכלא. המצב פה הופך את זה כמובן להרבה יותר מורכב ושונה מהדיון שנדרש לו דרג מדיני בתום מלחמות. כשמנהלים מסע ומתן, אז עולה שאלת הזמן. בלי להיכנס כאן לפרטים, אותה תחושה של החמצה בנושא של הנבט רון ארד, שנועל מסע ומתן, הייתה תחושה שיש זמן, אף אחד לא יכול היה לחזות את מה שהתפתח בהמשך, ובסופו של דבר לא הצלחנו להשיב את רון ארד אלינו. וזו דילמה אל דרג מדיני, שלחץ של זמן עלול לבוא איתו לקבל החלטות נמהרות, אולי לשלם מחיר יותר גבוה. מצד שני, אנחנו עלולים להגיע למצב שכתוצאה מהתמשכות הזמן, בסופו של דבר איננו מצליחים להביא את השבוי אלינו הביתה. דילמה שמלווה אותנו לא מעט. כמובן, במידה והשבוי החטוף נמצא בין החיים. יש שאלה כמובן של מה המדינה מוכנה לעשות. אז קודם כל נעשו לא מעט פעילויות שבהן ברור ששמנו על כף המאזניים את שאלת שחרור השבוי עם נטילת סיכון לחיי אדם נוספים. כל המבצעים למיניהם, חלקם גם הייתי שותף להם, להביא נכסים מלבנון. אתה שולח חיילים להביא את ג'וואד קספי, את שייח' עובייד, את דיראני, עלולים ליפול חיילים במבצע הזה. מבצע ארגז שהביא לשחרור שלושה טייסים, שני טייסים ונווט, בזמנו סיכון שהיו בידי הסורים. דילמה שהדרג המדיני מתחבט בה. כמובן, כשמסתכלים על המבצע, אז מסתכלים על הסיכוי, על הסיכון, ושוב, שאלת המתח בין קדושת החיים, חיי אדם, אולי נשלם פה בעוד חיי אדם אל מול הערך של פדיון שבועים, עולה לדיון בפני הדרג המדיני. במקרים האלה זה דיון בתוך הצבא, שר הביטחון, ראש הממשלה, קבינט, כדי לקבל החלטה אם מבצעים מבצע מן הסוג הזה, בשאלת הסיכוי, הסיכון, אבל לעתים מקבלים החלטה שכן, לעתים מקבלים החלטה שלא, אבל אין ספק שכאשר יש שבוי שלנו בידי הצד השני, המאמץ הראשוני העיקרי צריך להיות מאמץ מבצעי. כדי לא להגיע אל הדילמה של המחיר. במיוחד המציאות שבה המחירים הם כל כך גבוהים, המקרה האחרון כמובן עסקת שליט, מקרה של מחיר מאוד גבוה. מי שלא יודע, בעקבות עסקת שליט כבר נרצחו כמה וכמה ישראלים על ידי משוחררי העסקה. הנה העיקרון של אין פה דין שבוי יותר מכפי דמיו. לתוך השיקולים נכנס גם עניין המשפחות והלחץ הציבורי, תרצו, עם ההשלכות הפוליטיות. ממצב שבו בשנים הראשונות של המדינה, האמון בין המשפחות והציבור לדרג המדיני היה גבוה, לאט לאט הגענו למצב שבו האמון התכרסם. אם שומעים את הרטוריקה של המשפחות שחלליהן בניהם נמצאים בעזה, הרבה חוסר אמון בדרג המדיני. כל מה שהיה קשור לעסקת שליט, לחץ של המשפחה, קמפיין ציבורי, לחץ פוליטי על הדרג המדיני, איזשהו חוסר אמון שהלך והתפתח. יכול להיות שזה קשור גם למגמות חברתיות, יותר אל הפרט, פחות אל הכלל, הנכונות להקרבה, יכול להיות, יותר לעצמי שלכל אלה יש השפעה, אינדיבידואליזם, אבל עניין חוסר האמון או האמון, לטעמי מניסיוני הוא קריטי. ראיתי במצבים האלה גם כרמטכ"ל,
לא נחטפו בתקופתי, אבל העסקה של להחזיר את גופותיהם של שלושת חטופינו בלבנון, עדי אביטן, בני אברהם ועומר סוואד, זכרם לברכה, עם האזרח אלחנן טננבאום, הייתי אז המטכ"ל, ואחד הדברים היותר חשובים שראיתי מתפקידי זה לבסס אמון ביני קודם כל לבין המשפחות של החיילים, לא עסקתי באזרח. והאמון הזה הוא קריטי כדי באמת להביא למצב שבו לחץ של המשפחות לא מעלה את המחיר. וברור לחלוטין שלחץ ציבורי ולחץ של המשפחות, הצד השני מאוד רוצה את זה, זה מעלה את המחיר. זו אחריות קודם כל של הדרג הקברניטי, הדרג המדיני, הדרג הפיקודי בצבא, לבסס את האמון, כי במידה והאמון הזה נשבר או מתכרסם, אנחנו נמצאים במצב הרבה יותר בעייתי מבחינת היכולת להביא להשלמת עסקה, כפי שאנחנו קוראים לזה, להשבת הבנים הביתה. בהקשר הזה הייתה ועדה שנקראת ועדת שמגר. ועדת שמגר, גם אני הייתי בפניה, לא הייתי בשום תפקיד, כשהיא רלוונטי, כשהיא עסקה בנושא, והיא שמה כמה המלצות כקריטריונים לניהול מדיניות, בעיקר כדי להוריד את המחיר. אותה דאגה שבאה בעצם מעסקת ג'יבריל ועד עסקת גלעד שליט, התנהגנו באופן כזה שהצד השני מבין שכדאי לחטוף, כי המחיר שאנחנו משלמים הוא מחיר גבוה, ובסופו של דבר זה מחיר שמשלמים בדם, שבו יותר ישראלים נרצחים כתוצאה מעסקה מן הסוג הזה, ועדת שמגר במסקנותיה הניחה כמה יסודות כהמלצות לדרג המדיני. לצערי לא התקיים דיון על ועדת שמגר, על ההמלצות, אני מכיר אותן, אבל לא התקיים דיון כזה בקבינט הישראלי, יותר נוח אולי לדרג המדיני הפוליטי, כשאין מגבלות והכל פתוח, אני חושב שלא. אני חושב שעצם הדיון עוד לפני שנמצאים תחת לחץ, לחץ ציבורי או לחץ אחר, נכון היה לקיים אותו. בשורה התחתונה, אנחנו לא יכולים לפתור את עצמנו מאותה דילמה לא פשוטה. ותמיד זה במתח בין שני ערכים, כל אחד מהם חשוב בפני עצמו. ערך קדושת החיים, שמביא אותנו להתייחס לפדיון שבויים כאל ערך מצד אחד, ומנגד אין פודים שבוי יותר מכפי דמיו. מהדילמה הזו דרג מדיני לא יוכל להתחמק בכל מצב שלא יהיה בעתיד הקרוב, בעתיד הרחוק. אם אני צריך להמליץ, בואו נתחיל להוריד את המחירים שאנחנו משלמים, כדי שחטיפה תהיה פחות אטרקטיבית. תודה. אנחנו נפתח את הבמה לכמה דקות של שאלות. כמובן הנושא טעון, אז בצורה מכובדת, רגועה. רק שנייה אחת, מיקרופונים. ארדינס, בבקשה. רגע, חכה רק שנייה על המיקרופון. אני חושב שחלק גדול מהקהל פה זכאי להתייחסות בעוד נקודה אחת, וזה איבוד האמון במדינה של חלק גדול מפדויי השבי. כי אנחנו מרגישים, לפחות בשנים האחרונות, שלאחר שהחזירו אותנו, ישנה התעלמות. ואם פדויי שבי לא יכולים להיפגש לפחות בקרוב לעשר שנים האחרונות עם הדרג המדיני, עם חלק משרי הביטחון ולהעלות את הצרכים כפי שעשינו את זה בדלת פתוחה בעבר, אני חושב שגם זה אחד הדברים המסוכנים שהציבור שלנו והמשפחות שלנו נתקלים, והייתי מאוד שמח כמי שנסע בתפקיד ממלכתי, האם באמת המדינה ברגע שהחזירה אותנו סיימה תפקידה, או שהיא עדיין חייבת לתת תמיכה ככל שזה מתחייב. אני
קודם כל, התשובה מבחינתי היא מאוד ברורה. המדינה מחויבת לעולם ועד, כמו שהיא מחויבת לפצועי נכי צה"ל, להלומי קרב, וכמובן לפדויי שבי עם התופעות הייחודיות. על הבסיס הזה, דרך אגב, חוקק החוק, בתקופה שהייתי עוד רמטכ"ל, חוק בעניין, ולכן מהבחינה הזאת האחריות היא לעולם ועד, זו התשובה. אני חושב שאחד הנושאים שבכלל, כמערכת ביטחון, אני מכיר אותה גם בהיותי ממדים וגם בהיותי שר ביטחון, וגם מי שעוסק בזה גם היום, אני מלווה לא מעט גם היום את פצועי צה"ל. אחד הדברים שקשים למערכת זה התופעות שאינן גלויות אל העין, שקשורות אל השלכות נפשיות, דברים מהסוג הזה, ומהבחינה הזאת בהחלט המערכת חייבת להיות הרבה יותר רגישה. זה קשור להלומי קרב, זה קשור לפדויי שבי עם תופעות ייחודיות שנובעות מתקופת השבי. מהבחינה הזאת אין ספק, הקושי הוא עצום כי לא רואים את ה... הבעיה היא לא גלויה כמו קטיעת יד או קטיעת רגל, חס וחלילה, ולכן אין ספק שמבחינה הזאת המדינה חייבת להמשיך להיות מחויבת. זה תמיד. כן, בבקשה, גידי. רגע, רק למיקרופון. תודה. שמי גידי, אני הייתי בסוריה ב-73-74. רק הערה, המדינה אולי מחויבת, אבל היא לא עושה את מה שהיא מחויבת, באשר לשאלה של ארדינסט. העובדה שאנחנו נלחמים על איזשהם זכויות, ולאט לאט פחות ופחות מאיתנו נלחמים. אבל רציתי לשאול ואולי להציע, כשאני ישבתי בסוריה, הדבר שהחזיק אותי הכי חזק היה אמון מוחלט במדינת ישראל, שתעשה הכל על מנת להחזיר אותנו הביתה. זאת אומרת, ידעתי, הייתה לי ידיעה פנימית שזה מה שיעשה. אחר כך שלחתי את הבנים שלי, ושני בנים היו ביחידה קרבית, שתי בנות שירתו בתפקידים אחרים. ידעתי שהמדינה מחויבת. היום יש איזושהי הרגשה, ואתה דיברת על אמון הציבור, שבעצם הכל אד הוק. בגלעד שליט דנו אד הוק. אתה אומר, הייתה ועדת שמגר, והנה, ולא דנו בתוצאות. אני הייתי מציע ליצור איזושהי אמנה. כמו שהחייל שמתגייס לצה"ל נשבע לתת הכל, הוא לא נשבע למות, הוא נשבע לתת הכל על מנת להגן על המדינה. המדינה צריכה להחזיר לו באותה מטבע, נעשה הכל על מנת להחזיר אותך בשלום הביתה. ואז אני יודע שאני על הגדר שם במוצב החרמון, אני יודע שאני צריך לעשות הכל, ואחר כך המדינה תדאג לי להכל. מה שאני יכול להגיד זה שגם אם האמנה הזו לא כתובה, היא שרירה וקיימת. אפשר לראות באיזה מדינה ראש הממשלה עוסק בזה, שר ביטחון עוסק בזה, קבינט עוסק בזה, כמובן מפקדי צה"ל עוסקים בזה, האמנה הזו שרירה וקיימת. יש שאלה בסוף שאי אפשר להימלט ממנה, והיא שאלת המחיר. מה אנחנו מוכנים או לא מוכנים לשלם במצב הזה. אבל לפחות מבחינת המחויבות, האמנה הזו שרירה וקיימת. טוב. רגע. טוב. אתם רוצים? עוד שאלה. בבקשה. אני רוצה להתייחס למונח מחיר. מחיר מתייחס כשמדברים על מוצר. הבנים שלנו הם לא מוצר מדף שאתה בא לקנות אותו ומתייחס על מחיר. אני הייתי מציע למנהיג שעושה את המיקוח או אלה שמתעסקים בזה דרך אחרת לפתור את הבעיה. הוא מבקש 1,000, תן לו 2,000. אני לא חושב שזה היה מוריד את המוטיבציה שלהם, או מעלה את המוטיבציה שלהם לחטוף או לרצוח. טוב, בזה אני נאלץ לא להסכים. אני מזכיר את ימי פיגועי המיקוח. הייתה תקופה שמדינת ישראל עמדה נחושה לנוכח פיגועי מיקוח, בני ערובה. יצא לי אז להיות בחלק המבצעי בסיירת מטכ"ל, ושילמנו מחירים. שילמנו מחירים על פעולות
לא הצליחו, שלנו אחריות גם בפעולות שהצליחו, כן, אנטבה, אבל בסופו של דבר לא נכנענו. לא היינו מוכנים לשחרר מחבלים, וכתוצאה מזה התופעה פסקה, מי שלא מבין. העניין שבו בשנים האחרונות, זה לא בשנים האחרונות, זה בעשרות השנים האחרונות, הוכחנו נכונות, כן, לשחרר מספרים גבוהים מאוד של מחבלים, שחזרו לסורם. בסופו של דבר, על זה שילמנו מחיר, וכפל כפליים, וזה שאלה שחזרו לסורם, למעשה רצחו עוד ישראלים, בהקשר של מה שאמרתי קודם, אין פודים שבו יותר מכפי דמר, אבל גם שילמנו מחיר בזה שעניין החטיפה הפך להיות אטרקטיבי, לצערי עד עצם היום הזה. אלה מחירים גבוהים. תודה.